בסוכות יחכו לכם מאות פרפרים מיוחדים בחווה הייחודית שהוקמה בגן הזואולוגי בבאר שבע, וגם אנשים מאוד מיוחדים שאחראים על הטיפול בהם. הכתבה של ריקי קרמי. הפרפר שאני אוהב הכי ביום, הפרפר הכתום. הנה הוא שמה. פרפר שאהוב על נתי יותר מכל הוא הדנאית האדורה, אבל זה רק אחד משבעת מיני הפרפרים שנתי דואג לספק לו בית חם בחוות הפרפרים החדשה שבגן הזואולוגי בבאר שבע. בנו פה שיהיה לנו מקום, מקום שיש לנו איזה חיים הכי יפים. נתי וחבריו חניכי אגודת עמי עובדים בימים אלו במרץ כדי שהכל יהיה מוכן לתצוגה שתיפתח בסוכות, ביוכלו המבקרים להסתובב בין מאות פרפרים צבעוניים, כולם ארץ ישראלים, העסוקים בשגרת יומם. יראו פה בעצם את כל מעגל החיים של הפרפרים. מהזדווגות, דרך ביצה, זחל, גולם, בקיעה ופרפר. זהב. שיתוף הפעולה המיוחד שהחל לפני כ-3 שנים בין הגן הזואולוגי, חברת כיוונים ואגודת עמי, שמטפלת במבוגרים בעלי מוגבלויות, מגיע לסיוע עם פתיחת הפרפריה. אם זה משהו שהוא שלהם, הם אלה שהביאו את האדמה, הם אלה שמילאו את העציצים, הם אלה ששוטלים, הם אלה שאוספים את הזחלים. זאת אומרת, הם מרגישים באמת באמת חלק מהעשייה פה. זה יכול להעניק להם ממש תחושת שותפות אמיתית, שהם חלק מצוות הגן, שבעצם גם מייצר פה תצוגות ומקומות לבילוי. הפרפרים מכל מיני צבעים מביאים לחניכים האלו לא רק ריחות שדה ודרישת שלום חמה, אלא גם תחושה של סיפוק בפינה הקטנה שלהם שיוצרת בכל רגע חיים חדשים. הנה, עכשיו נויד קטן. זה סחה, טועה? כן. זה נותן להם גאווה, זה מה שזה עושה לי בדיוק אותו דבר. כשאני באה למשפחה שלי ומספרת, וואלה, יש לי פרויקט שאני עכשיו עובדת עליו, ואני לא מחליפה את המקום עבודה בשום מקום אחר, אותו דבר זה עושה לחניכים. תשאלו אותם אם הם רוצים לעבור למקום אחר, אף אחד לא יגיד לכם שהוא רוצה לעבור, זה שלי. אז גם הם מרגישים אותו דבר, זה שלי. לראות את השמחה שלהם שהם מגיעים לגן בבוקר, ואת התחושה שהם ממש נותנים תרומה אמיתית לפעולה של הגן, זה מחמם את הלב. הגאווה על התרומה האדירה שלהם לגן ולמבקריו הדליקה בהם ניצוץ, שאולי בעתיד יגבר עם מיזמים נוספים כאלו, שיעלו חיוך לא רק על פניהם, אלא גם על פנינו.